בלהקה.
Ah,
빠지거든. 괜찮아. 멋지죠도.
really silly. I don't know. We don't treat out, don't we? He's silly, isn't he? Oh, look at him. Look. He's terrible, isn't Valentine, me, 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 Valentine, me,
זה מאוד מוזר, את יודעת, רשל, שמקס לא מגיע, לא מתאים למקס לאחר. כנראה מדובר פה ברוחת פעולה. רשל, למה את לא מדברת איתי לפעמים, רשל? אוקיי, אני יוצא החוצה לסיפון, לראות אם מישהו הגיע, לראות what's happening there. what a night, איזה לילה, רשל, בחוץ, משהו. היי, רשל, הטמבלים הגיעו on time. ממשיך עם התחפשויות שלך, אני אוהב להתחפש. אני מוס לך, טמבל. תקרא לי טמבל. היי, מקס. תשתה משהו, מקס. וויסקי למקס, בנצי. וויסקי למקס, on the rocks. מה בשבילך, גדליה? שמפניה? שקשוקה? שעתיתי בבית. אוקיי, תראו, שימו לב. משהו הולך להתבצע. מחר בבוקר ב-10, יוצאים לפעולה. יש איזה שאלות? בטח, מקס. מה הפעולה? בנצי ואני מנסים לנחש כבר יומיים. ואני עכשיו אני קולט את הראש שלך, אני ישר חושב שיש פה איזה חתיכת שוט בנק או משהו, לא? אתה והראש שלך לא קולט שום דבר. למה מה, אין בנקים בתל אביב? גם אני שאלתי את עצמי, מה, אין בנקים בתל אביב? זה לא בנק, נכון, מקס? זה משהו גדול הפעם, אני מרגישה את זה. שוד? שוד יחתה? שוד שקשוקה? שוד חסקה? איזה שוד? אני אגיד להם, מקס. נו, מקס, אני מתה מסקרנות, מקס. אל תמותי כל כך מהר, בובינקה. יש לנו עוד הרבה דברים לעשות ביחד. תגידו לי, אתם על מלון... אחי הסמבוסה, שמעתם? זה בניו יורק? ניו יורק, לא בחול. לא בחול. בלוס אנג'לס? איזה בור ועם הארץ, אתה לא קורא עיתונים, תגיד לי. רק פראבדה. נשאר לו מהימים של המוסד. הוא היה במחלקה הרוסית. על בבא, שמעתם? זה מין ופלה כזאת, לא? אני משתגע, אני לא מבין, אני ריבונו של עולם. כל המדינה מדברת על מלון אחי הסמבוסה בבאבר, ואתה אומר לי שניו יורק זה לא בלוס אנג'לס. אז פישלתי, אז מה? אבל מה הפעולה, מקס? הפעולה כדלקמנטה. מחר בבוקר, בשעה 10, המצרים קבלים את המלון עם המפתחות, תמורת 50 מיליון דולר, תבין ותקילין אותי.
או צ'יצ'ון היה וחד בוכתה. אתם מתחילים לקלוט, חבס. מקס, 50 מיליון, איך? כן, הכל פה. כן, מקס. הכל בראש פה. גדול. תפור פיקס אחד על אחד. אתה גדול, מקס. אתה המלך, מקס. גאון. לא, את יודעת מה בא לי באמת, רשל? לא עכשיו. מה שבא לי. לא עכשיו, מקס, נו. בא לי עכשיו איזה מנגו ככה, גוטה גוטה. מנגו למקס בנצי. לא אחד, שלוש. שלוש מנגו למ... לאחר מסע ומתן ארוך ומייגע, הגיעו שני הצדדים לידי הסכמה, וכאן בבריכת מלון אחי הסמבוסה, יושלם בעוד דקות מספר מבצע בבא, והמלון יעבור לידי מצרים תמורת 50 מיליון דולר. So, we have a deal, Mr. Kakashvili. We have a deal. Very good, very good, very good. I have the מפתחות, the keys of the hotel. And I have the money for you here. Oh, oh. This is the מפתח מיין ראשי של הדלת הראשית של הכניסה של המלון הראשית. וזה המפתח, this is for the pub, for the bar, you know where you drink, and this is the מפתח של התיבת דואר של המיילבוקס. Yes, yes. And this is the little מפתח of the תיבת, yes, מכתבים שמגיעים אליי, בבקשה לשלוח אותם אליי, זה הכתובת שלי בג'נפה. Yes, this yes. is the מפתח of the sauna. Yes, you sauna. You know, she wears the tush ham yes, there. Tush ham, yes. Yes, והנה העברה של הטופס
בעלות. Yes. I have the money for you. Oh, you have the money. I have the hotel for you. Very good, very good. It's nice to do pleasures with you. You don't mind if I count the sofer את הכסף, נכון? No problem, no problem. Okay, nice to make business to you with. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. $37,749,574. $37,749,574. Mr. Kakashvili, you want a drink? No, thank you. On the house. Ah! On the house. Toda, okay, toda. $49,999,995. חסר $5. It's impossible. It's a fact. חסר $5. You must be wrong. You must be wrong. אה, כן? רוצה שאני אספור מההתחלה? No, no. No problem. I was just joking. I was checking you. Joking, joking. $5 here. Joking. I like joking, but not with money. I don't like joking with money. No problem. But nice anyway to make care with you. Very good business. You know, I must tell you something. Very good business doing with you. Eh! Eh! What happened? Eh! What happened? Eh! Where is the money? Where is the money? Where is the money? What happened? אוקיי, ג'מאל, שימו לב. יפ. אנחנו עכשיו מתפזרים, אוקיי? לא מדברים, לא מדברים בטלפון, לא כלום. זהו. מה עם הכסף, מקס? שמתי את המזוודה למטה בחדר מכונות, הכי בטוח, כן? למטה? עוד יומיים, נגמר הבלגן, נפגשים פה. ברור? ברור. לחיים. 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 עכשיו, במקרה חירום, ורק במקרה חירום, אני, אצל גדליה, במצפה התת-ימי. אוקיי? אוקיי. תחפפו מפה. אוקיי. הלכו הטמבלים, אה? יאללה, רד מהר למטה, תביא את המזוודה עם הכסף, אני בינתיים צלצל למשטרה. אוקיי. רשל, שיחקנו אותה. הלו, משטרה? שלום. אם מעניין אתכם לדעת מי סחב את הכסף של המלון אחי הסמבוסה, תוכלו למצוא אותו במצפה התת-ימי. תקראו לו מקס. אוצ'י צ'ורדיה! מה קרה? הוא איננו! מה? הכסף נעלם! זה מקס, בטח חזר הנה ולקח את הכסף. יאו, ערדי, אי אפשר לסמוך כבר על אף אחד בארץ הזאת. מה קרה למוסר בארץ הזאת? פנסי. מה? אתה יודע, לפעמים קשה לי להבין איך טמבל כמוך היה במוסד. דווקא המפקד שלי אמר שהטמבליות שלי היא כיסוי לא רע. יאללה, יאללה, בואי, הטמבל, יא אהבל, לפני שיברחו לנו עם הכסף, בוא. אל תקראי לי טמבל ואל תקראי בוא, לי אנו. אהבל. אוקיי, גדליה, שים לב מה קורה. זה המפתח, שמור עליו טוב. סמוך עליי, מקס, אין לך מה לדאוג בכלל.
איפה אתה שם אותו? זכריה ישמור עליו. מה זכריה? מה זכריה? אף אחד לא יודע מילה על העניין הזה. אתה לא מבין. זכריה. מה זכריה? זה סוד בינך לביני. לא, לא, אתה לא מבין. רגע, רגע, בגללה. זכריה. זכריה. אתה שם את המפתח. הבנתי. רעיון מצוין, גדליה. אוקיי, אוקיי. מה יהיה? אני זז, אף מילה לאף אחד, אוקיי? בטח. בבקשה. חשב שאני אומר בטח. זכריה! מה אתם עושים ממני? אני אתן לכם חצי מהכסף. רק תנו לי ללכת, אני אתן לכם שתי הזמנות למחזמר פיטר פן. פיטר פן יבוא ויציל אותי, אתם תראו. גנבת 50 מיליון הדולר חוללה משבר חמור ביחסי ישראל-מצרים. הנציג המצרי הטיל על מרקה קשבילי את האחריות למעשה, ואילו מרקה קשבילי סירב לקיים את חלקו בהסכם, כל עוד לא יוחזרו לידו 50 מיליון הדולר. הוויכוח הסתיים במריבה חמורה, ובקהיר הודיע נשיא מצרים כי אם לא יועברו מפתחות המלון בתוך 24 שעות, ישקלו מחדש יחסי מצרים-ישראל. מה צ'צ'ון היה? את שמעת את זה, רשל? מה אתה מתרגש, בנסה? את רוצה להגיד לי שאת ידעת ולא סיפרת לי, רשל? שמה? שבגללנו כל השלום יכול ללכת פייפן? יאללה, תרגע, טמבל, אני מבקש שתרגע. איך אני ארגע? ומה עם הרגשות הלאומיים שלך? ככה? לדפוק שלום? ככה? שאמרתי למקס שאתה לא האיש המתאים למשימה הזאת. איפה האוחר שלום הזה? איפה המחרחר מלחמה הזה? אני אראה לו. חשבתי סתם שוד, אבל ככה להרוס שלום ככה במחי יד? ועוד איתי דרכי דרך כל העבר שיש לי? אני אראה לו. אני אלמד אותו מאיפה הדג אוכל, מותק. לאן זה, בנצה? אם אשכחך גם דיוויד, אשכח את זה, נו. לא חשוב. I'm coming, Max. זה פשלה גם כן. מה שלומך? מצוין. הבאתי לך פירות. לא רוצה פירות. אני רוצה לצאת מפה. תתרגע, Max. אתה תאכל תותותים. לא רוצה תותים, אני רוצה לצאת מפה. רוצ'צ'ורניה! הרב רוצ'צ'ורניה. מי? אומר מכיר אותך. מכיר אותי? כן, בבקשה. מה אתה עושה פה, יא טמבל? אני לא טמבל, מקס. מה אתה רוצה? אני רוצה את הכסף, מקס. טמבל. אני לא תראה אותי ככה, מקס. אני הייתי במוסד, אני קורא פראבדה, יש לי פלטינה בכל הגוף. אם יש משהו שמעלה לי את הלחץ דם לראש, זה פגיעה בביטחון המדינה. אתה מבין, מקס? אני בשביל השלום מוכר את האימא שלי. השאלה אם יש מי שיקנה. אני הייתי בקמפ דיוויד, מקס. אתה רואה את זה, מקס? תסתכל טוב טוב, מה אתה רואה? זה אני בתמונה, מקס. לעולם לא אשכח את היום הזה. כמה בכיתי שם בקמפ דיוויד, מקס. ואני לא בוכה בקלות, מקס. הפעם האחרונה שבכיתי זה היה בגן כשהגננת החרימה לי את הקלצ'ניקוב. שמעת את כולם בשורה, כן? יש לי בוטן עם חתימה של ג'ימי קרטר עליו. אני לא אתן לך להרוס את השלום הזה, הוא יותר מדי חשוב לי, מקס. יש בעיה. הכסף הזה נחוץ למטרה מאוד מאוד מקודשת. שהיא? רווחתי ורווחת בני ביתי. איפה הכסף, מרק?
איפה הוא? תשכח מזה! מה? הביקור נגמר. נגמר, נגמר, רגע, רגע, רגע. קדימה, בבקשה. אם אשכחך, קם דיוויד, אשכח. את מה אשכח? את התמונה כמעט שכחתי. רקדתם היום, תרקדו כולם, עוד שלשום היה, לרקוד, לרקוד, לרקוד. בייבה, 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 לאן את הולכת, רסה? נמאס לי לחכות עד שמקס יועיל בטובו לגלות לנו איפה הכסף. אני בשביל 50 מיליון דולר לא מתכוונת להתייבש פה. רגע, רסל, רסל, זה השלום, זה לא רק כסף. מותק שלי, אני לא הייתי בקמפ דיוויד, אותי אף אחד לא שאל, נכון? אני מסתלקת, ביי, טמבל. אל תקראי לי טמבל. אני יכולה לדבר איתך רגע? כן, למה? אמרתי לך פעם שאתה גבר מקסים? לא. יש בך משהו כל כך קרישי. ברצינות? אתה יודע מה החלום שלי? בית קטן בערבה ואקווריום ענק בסלון. לא ידעתי שאת אוהבת דגים. אם יש משהו שיכול לגרום לי להינמס כמו חמאה על מחוות, זה קרפיון באמבטיה. כן. נפנוף סנפיר אחד ואני מתעלפת. בגלל זה התאהבתי בך ממבט ראשון. רשל. גדליה, מאז אני רואה אותנו יושבים ומגדלים דגיגים קטנים וחמודים. את באמת אוהבת אותי? אם היית רק מוכיח לי שאתה אוהב אותי, גדליה. איך? הכסף, גדליה, של השוד. אני בטוחה שאתה יודע איפה הוא. אבל... מקס! עזוב את מקס, אתה לא חייב לו כלום. הוא סידר לי את העבודה פה. ואתה העברת לו את כל הרכוש שלך. אז מה? אין לי כלום. ומה עם הירושה? איזה ירושה? של הדודה חפציבה מברזיל. מה פתאום ירושה דודה... שנחנקה מנקניק לפני 7 שנים? דודה חפציבה היא חיה, אני מקבל ממנה כל שבוע גלויה מדודה חפציבה. זה מקס שולח לך את הגלויות. מה, מקס? אני רוצה להזכיר לך שמקס הוא גם יצואן נקניק. נקניק? מתחיל לתפוס. מקס! גדליה. אני יודע איפה. אני אקח אותך לכסף. בואי. יואו, מאמי, אל תתני להם להרוס את השלום. או, לא! כבכל שנה בפורים הכינו המדריכים של מועדוני הצלילה באילת מופע תחפושות תת-מימי. הפעם עמד המופע בסימן גסטרונומי. קבוצת המדריכים צללה למסעדה הנמוכה ביותר באילת, על קרקעית ים סוף. לאחר מעשה דיווחו על תפריט עשיר במיטב דגי ים, אך כששאלנו על טיב השירות מילאו את פיהם מים.
Pass me the water, please. Sorry, I can't hear a word you're saying. DM, בהצלחה, גדליה! תן לי שם צבל, מה אתה מתערב? אל תוותר לו, גדליה! רגע! מה קרה? מאיפה אני יודע שלא תברכי לי עם כסף? אתה לא סומך עליי? ובצדק, אבל אתה יודע איפה הכסף? בטח, 2 קילומטר מהטקסס רנץ' בתוך בגז של סודני! מה פתאום סודני? אז מה? סוברו. תן לי, אני אלך להביא אותו. להפך, את תחכי לי בשדה התעופה ואני אלך להביא את הכסף. אני יכולה לסמוך עליך? האם לפיל יש דבשת? לאן הם הלכו? הבאת רוצים לברוח, אבל איפה? דרך האוויר או הים או היבשה? והאוויר זה בשדה התעופה. אל הים? אל הים זה משינה. והיבשה לא בא בחשבון. אל הים. אם אשכחך גם דוד, אשכח את... נו, מה זה היה? משינה. כן, לשדה התעופה. אל הים! Bye.
פתאום מציתי את עצמי, חיפשתי השראה, כל כך הופתעת לראות אותי מביט בי במראה. חזרתי מהים, עברתי בסביבה, רציתי להגיד לך שהיית אליי טובה. רק אני ואנוכי נורמלי מכולם, בתחבורה הציבורית נוסע אל הים. רק אני ואנוכי נורמלי מכולם, אני שוכח את עצמי בדרך אל1997 1998 1999 2000 זהו, שני קילומטר בתוך סודני. מה פתאום סודני? בתוך סוברו! רשל! זה הכסף? כן, 50 מיליון. תודה רבה לך, טמבל. אבל למה? רשל, רגע, סוכריה שלי. אמרת שאתה אוהבת אותי. בואי סוכריה שלי. רשל! רשל, למה אבל? אמרת שאתה... ואהבת אותי, אז... האם לקרנף יש כנפיים? אמרת או לא, רשל, למה? אם אשכחך כם דוד, אשכח את זה, נו, את קרסולי, לא, את הגדולי. בנצי, אתה לא מתאר לה מה שקרה פה, רשל הייתה פה עכשיו, הייתי עם כל המזוודה עם הכסף, היא לקחה לי את הכסף, היא עושה לי כזאת מכה בבטן, אתה לא מתאר לך מה שזה, והיא רצה עם זה אל המטוס, וברחה, הרגע, עלתה עם הכסף אל המטוס וברחה משם, הייתי עם כל הכסף ביד, 50 מיליון. הפסקת לגמגם, גדליה. כן, שטויות. מה? 30 שנה אני מגמגם בגלל רישי נחיתות. כי חשבתי שאני טמבל כל הזמן. אל תקרא לי טמבל! בסוף הבנתי שאני באמת טמבל. מה פתאום נתתי למקס את כל הכסף של דודה חפציבה? שמי? דודה חפציבה. היא, אתה יודע, היא התחתנה עם איזה פוליטורצ'יק אחד מרחובות. קראו לו זכריה ימיני. זה היה השם שלו. ימיני! זהו זה! אם אשכח כם דבי, אשכח את ימיני! אך! מה קרה? מה? לא, הם התגרשו בסוף! היא התחתנה אחרי זה עם איזה ברזילאי אחד מגדל קפה, מכיר אותה יום יום, בוקר, צהריים, ערב, נותן למחות, ושימה איתה... מה אתה עושה פה, טמבל? איפה הכסף? תשכח מזה! אל תגידי לי, תשכח מזה! אני לא אתן לך להרוס את השלום! מי שיקצץ בביטחון המדינה, נקצץ בו עצמו! Where is the money? או בקיצור, what is the guilt? בנצי, לך מפה, אתה שומע? בנצי, לא! בנצי, לא! עזוב! תני לי את הכסף! כל החיים חלמתי להביא לשלושה מפלסים, בנצי! לא ניתן, תני לי את הכסף! בנצי! איי, יותר טוב כאן את השלם לשלושה נפלסים! אני אדאג לך, מי אתה בכלל, תגיד לי? אני אדאג לך, זה שם, אתה לא מתאר לך כמה ש... זהו זה, התוכנית הסתיימה! זהו זה, אנחנו יוצאים עכשיו לחופשה ארוכה וגדולה. להתראות בחופש הגדול. תן לי את הכסף. וגם בשידור החוזר, בינתיים. מה אתה אומר, חזי? זה שלי, אורנה, רגע אחד. מי אתם? איך זה יגיע אליי?